שלום, פרשת יתרו. דברי יתרו אל משה נראים קשים לנו. ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדך וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? יתרו מוכיח את משה רבינו. משה רבינו שמסר את נפשו לעם ישראל, יושב מבוקר עד ערב לדון אותם. והנה, במקום להתפעל בגודל מסירותו של משה רבינו, יתרו מבקר אותו. אנשים עומדים, מחכים בתור, לא ראוי. והנה, משה רבינו מקבל את התוכחה. אז אנחנו מתפעלים בגדלותו של משה רבינו, שיכול להגיד ליתרו, מה אתה רוצה ממני? אני ממש מוסר את נפשו בשבילם. אין לי חיים כבר. לא אשתי, לא הילדים. כל כולי לעם הזה. ואתה מדבר על זה שאדם צריך לחכות איזה כמה דקות עד שיכול להגיע לפניי. אבל לא כך אמר משה רבינו. משה רבינו ענב מכל אדם, על אף שבהחלט היה אפשר להצדיק מה שעשה, לא עשה כן, ומצא פתרון חדש כדי להקל על העם. אנחנו פה רואים ענווה יוצאת מן הכלל. שבת שלום לכולם.